יש סימנים של יום יפה, ואם הלב מרוב צמא מרגיש חנוק, אני יושב אצל הזורה בקפה באמצע מחנה יהודה שבתוך השוק. שותה אצלו קפה טורקי מתוק מתוק, או כוס של לימונד בטעם פרחי. אזורה בשבילי זה כמו חלום רחוק, כמו סיפור שלא נגמר בהמשכי. אזורה לכבודי קסטה סמייה, ובטרנזיסטור נשמעים צלילי ניגון של החזן ניסים שלום המיוחד, המסלסל שירי תפילה בכל חנוך. ומסביב הכל מוכר, כל כך מוכר, האור הצל והשמיים הנמוכים. אז הוא רמס אפר לי כבר אני נזכר, כמו סיפור שלא נגמר בהמשכי. אזורה לי אומר, מתי תתפוס חוכמה? מתי תחזור לעיר שלך כבר בן אדם? הנה תיקח אותי, נגיד בתור דוגמה, אותי מפה חי לא יוציאו לעולם. והוא צודק, אזורה באמת צודק, מרוב בושה געגועי נאנחים, אני יושב אצל אזורה ושותק, כמו סיפור שלא נגמר בהמשכי. אזורה לי אומר, מתי תתפוס חוכמה? מתי תחזור לעיר שלך כבר בן אדם? הנה תיקח אותי, נגיד בתור דוגמה, אותי מפה חי לא יוציא.